שלום, שלום לכם, סליחה על העיכוב, רק תגידו אם שומעים. תודה. תודה רבה. אז יופי, שלום, ברוכים הבאים וטוב שהצטרפתם, וסליחה על העיכוב ותודה לניר שנזעק. אז אני חגית שווימר, אני פה מנהלת המחלקה באיסרד שאחראית על תחומי חקלאות, מזון, בריאות, אנרגיה, סביבה, תחבורה וגם תשתיות מחקר, ואנחנו נעשה היום מצגת היכרות, הכוונה לתוכנית כולה. המצגת מיועדת למי שלא מכיר את התוכנית, וגם אם מישהו מכיר, אז הוא יכול לשאול שאלות, זאת ההזדמנות, ולקבל את כל המידע. המצגת מוקלטת, אתם כמובן תקבלו את ההקלטה ותקבלו את המצגת בסיום. עכשיו אני אנסה לשתף את המצגת, ואני מאוד מקווה שזה הפעם יצליח, בניגוד לפעם הקודמת. רואים מצגת? כן, חגית, אנחנו רואים את המצגת, אבל אנחנו לא רואים אותה בדיספליי מוד. אוקיי, ננסה להתקדם פה. עכשיו רואים את זה כמו שצריך? יופי. כן, מצוין. יופי, תודה רבה. טוב, אז נתחיל. אז ברוכים הבאים שוב. אנחנו פה במצגת הכוונה לתוכנית האירופית, בכלל, עם דגשים לתוכנית החדשה. אנחנו נמצאים בתחילתה של תוכנית חדשה, Horizon Europe, שהיא גם המשך של התוכניות הקודמות, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט. שאלות כמובן אתם מוזמנים לכתוב ב-Q&A, בצ'אט, אני מדי פעם אעצור ואנסה להסתכל. גם השאלה שאני רואה כבר בצ'אט, אני אענה עליה עוד מעט. זהו, אז בואו נתחיל. זה באופן כללי הנושאים שאנחנו נדבר עליהם היום. אנחנו קצת נסביר מה זה איסרד, מה תרומתנו לתהליך, איך יש להציג את התוכנית האירופית, מהם הכלים הקיימים בפני הגופים הישראלים שרוצים להשתתף, איזה מסלולים קיימים, קצת נראה סטטיסטיקות להראות שישראלים משתתפים וזוכים וזה אפשרי, ומה האפשרויות שלנו לעזור. באופן כללי, אנחנו נמצאים בתוך הרשות לחדשנות, רק בשביל למקם אתכם, הרשות לחדשנות, הגוף שתפקידו לקדם את החדשנות במדינת ישראל, מורכב מזירות שונות. אנחנו נמצאים כחלק מהזירה הבינלאומית, שתפקידה לקדם את הקשרים או את הפרויקטים המשותפים, אבל אנחנו קצת שונים, אנחנו מתעסקים בעיקר אולי בתוכנית המסגרת האירופאית, במה שקשור לתוכנית שהיא מגיעה מהנציבות האירופית, ובתוקף כך אנחנו פונים לא רק לחברות בתעשייה, אנחנו פונים לכל ישות שיכולה להשתתף בתוכנית. עוד רגע אני אדבר על זה באופן פרטי, אבל גם בכללי אני יכולה להגיד כל ישות משפטית, זה גם אקדמיה וגם עמותות שונות, גופי ממשל שונים, בתי חולים, רשויות מקומיות, מלכרים למיניהם, כל גוף כזה יש לו מקום בתוכנית האירופית, יכול לנצל אותה, יכול למצוא את הדברים הטובים בה, יכול להרוויח שיתופי פעולה, ואנחנו שמחים לעזור לכל גוף כזה בשמחה. איסרד, רק להסביר, זה ראשי תיבות של Israel Europe R&I Directorate. אנחנו מהווים
סוג של בופר, תווך, בין הנציבות האירופית שיושבת בבריסל לבין הישראלים, ובתוקף כך אנחנו גם נמצאים בוועדות השונות של התוכנית בנציבות האירופית, ומשתדלים מאוד לייצג את הישראלים שם, ולשמור על האינטרסים שלנו, ומצד שני תפקידנו להעביר את כל המידע לישראלים, את כל המידע על התוכנית, קולות הקוראים, כל ההזדמנויות, דברים שחייבים לדעת כשמכינים הצעה, איך להגיש הצעה תחרותית, איך לעמוד בקריטריונים, ואיך לקדם את ההשתתפות, את הזכייה, את המענקים, את שיתופי הפעולה, את כל הדברים שאפשר לקדם. אז אנחנו, תפקידנו לעודד את הישראלים להשתתף, זה חלק ממה שאני עושה היום, לייצג את ישראל בוועדות התוכנית. אנחנו מהווים סוג של נציגות NCP, National Contact Point, יש כמונו בכל המדינות השותפות בתוכנית, ולכן אנחנו סוג של רשת. הרשת הזאת יכולה לעזור לנו, לעזור לכם, למצוא שותפים, להעביר מידע, ליצור שיתופי פעולה, זה חלק מהדברים, או חלק חשוב מהדברים שאנחנו עושים, אנחנו מנגישים את המידע, מסבירים, ואנחנו מנסים מאוד מאוד לעזור. סטטיסטיקה, אתם יכולים לראות שישראלים משתתפים בתוכנית, ישראל חברה בתוכנית מאז 1996, ופה אתם יכולים לראות נתונים שהם רק לגבי התוכנית האחרונה, המקטע האחרון בתוכנית, כל מקטע או כל תוכנית הוא לשבע שנים, אז פה יש נתונים מאז 2014, התוכנית האחרונה, הורייזן 2020. אתם יכולים לראות גם הגשות וגם זכיות, קרוב ל-2000, זה מעודכן למאי, מאז יש עוד עדכונים, אז קרוב ל-2000 הצעות זוכות מהתעשייה, מהאוניברסיטאות וגופים אחרים, אמרתי, יכול להיות עמותות, יכול להיות בתי חולים, יכול להיות משרדי ממשלה, מועצות מקומיות או גופים מוניציפליים שונים, כל מי שמשתתף בתוכנית. רגע, אתם יכולים לראות את הכסף בעצם שנכנס למדינת ישראל והגיע לחברות ולחוקרים השונים ולכל הגופים שהשתתפו, 1.24 מיליארד יורו מאז 2014, זה מכובד וזה אפשרי ואפשר עוד. כן. אז כמו שאמרתי, הסתיימה התוכנית ב-2020 ומתחילה תוכנית חדשה, תוכנית חדשה לשבע שנים, שנקראת Horizon Europe. התוכנית מתבססת וממשיכה את התוכנית הקודמת, רוב המאפיינים דומים, חלק מהדברים לא גדול חדשים, אני אנסה לעבור עליהם ולהדגיש אותם, אם מישהו מתמצא במה שהיה בהורייזן 2020, אז שידע מה הם השינויים, אבל העקרונות הם מאוד מאוד דומים. כרגיל זה הכלי המרכזי האירופאי למימון מדע וחדשנות, הוא הגדול בעולם מבחינה תקציבית, הוא מכסה את כל תחומי המדע והחדשנות, יחד עם זאת יש פה איזושהי תוכנית אסטרטגית ותחומים בעלי עניין יותר, עוד רגע אני אזכיר אותם בצורה מפורטת, הוא מקיף את כל הסקטורים, כמו שאמרתי. קצת על התקציב, אתם יכולים לראות פה את התוכניות השונות לאורך השנים, מאז שהתחילה התוכנית ב-1984, ישראל הצטרפה לתוכנית כמדינה נלווית, מדינת אסוציאציה. אנחנו לא באירופה, אבל אנחנו בתוך התוכנית, והצטרפנו ב-1996, ומאז התקציב הכללי של התוכנית, אתם יכולים לראות פה גדל בהתמדה, התוכנית הקרובה החדשה, יש בה את התקציב הגדול ביותר, 95.5 מיליארד יורו לשבע שנים, זה אפילו לא התקציב הכללי, כלומר זה רק התקציב
אם ניכנס טיפה לדקויות, זה תקציב שבא ממדינות האיחוד, מעל זה יש את התקציב שמגיע למשל ממדינות אסוציאציה, מדינת ישראל משלמת דמי חבר מאוד מאוד מכובדים בשביל להיות בתוכנית, כך גם שאר מדינות האסוציאציה, מדינות הנלוות, והתקציב הזה הוא מעבר לתקציב של 95.5, אז התקציב הזה אפילו גדול יותר. יש פה המון הזדמנויות, המון אפשרויות, וחשוב להכיר אותם, וכדאי מאוד לנצל אותם. אני חושבת שזה מתאים ממש ממש לכל אחד. בגדול, מטרת התוכנית לחזק את הבסיס המדעי והטכנולוגי של אירופה, למצב את אירופה כמובילה בעולם בתחומי מדע וחדשנות. אם אנחנו פה חלק מהתוכנית, אנחנו חלק מאירופה, ואנחנו רוצים להיות חלק מהמיצוב הזה, לקדם צמיחה שמתבטאת ברמה של משרות, שנכנסות לתוך החדשנות, לקדם את כל התחומי העדיפות של אירופה, להביא את אירופה לצמיחה חברתית, כלכלית. זהו, באופן כללי, מה שרוצים פה עוד ברמת המדיניות, לקדם את שיתוף הידע, Open Strategic Autonomy, לקדם את המדע והחדשנות ולהעביר שיטות עבודה הטובות ביותר, Best Practices, לחשוף את כל החדשנות הטכנולוגית שתגיע לשוק, שתגיע לאדם ברחוב, יחד עם טכנולוגיות חדשניות, דיגיטציה, artificial intelligence, בכל הסקטורים, בכל שרשרות הערך, בכל התחומים החשובים, לשמר את הסביבה, תחומי הסביבה והאקלים, והתמודדות עם שינויי האקלים, יחד עם שמירה על מגוון ביולוגי, כל אלה מקבלים עדיפות מאוד גבוהה, הם בעלי חשיבות מאוד גבוהה במפה האסטרטגית של אירופה, וזה מתבטא בתוכנית הזאת בכל התחומים, לכל תחום זה נכנס, כמובן למזון וחקלאות ולאקלים וסביבה, מבחינת קרקע ומים ואוויר, תחבורה, אנרגיה, קהילות שצריך לדאוג להם בכל האזורים הגיאוגרפיים. אנחנו נראה את זה יותר לעומק יותר. כלכלה מעגלית, מחזור וכלכלה שמבוססת על משאבי טבע ירוקים, על צמיחה ירוקה. ובסופו של דבר ליצור חברה שיש לה חוסן, שהיא עמידה ושהיא דמוקרטית. קצת יותר על המאפיינים האסטרטגיים של התוכנית הזאת. אני חושבת שהזכרתי את רובם, את הכל בעצם נמצא פה, אז אני לא אחזור על זה, אבל שוב רק בגדול, יש פה רצון לקדם שיטות טכנולוגיות חדשניות, דיגיטציה, artificial intelligence, machine learning, כל התחומים החדשניים, ולמצב אותם בשביל לקדם התמודדות עם אקלים, צמיחה ירוקה, שמירה על סביבה, מגוון ביולוגי, חברה בריאה יותר, חסינה יותר, עמידה למגפות, כל הדברים המאוד מאוד חשובים האלה. הסתייגות אחת קטנה גם מתייחסת לשאלה שהייתה בהתחלה. מדינת ישראל עדיין לא חתמה על ההסכם הסופי לתוכנית החדשה. זה תהליך שלוקח זמן. יש פה מסע ומתן מול הנציבות האירופית, אבל אנחנו חיוביים. כל הצדדים בטוחים ומסכימים שהמסע ומתן יגיע לסופו המוצלח, כמו בתוכניות הקודמות, שישראל תחתום על התוכנית. המטרה היא לחתום על התוכנית לפני סוף השנה הזאת, שנת 2021, לאחר שזה יעבור גם בארץ, בכל המקומות שזה צריך לקבל אישור. וזהו, המסע ומתן, לוח הזמנים לא תלוי במדינת ישראל, אם אתם דואגים, הוא תלוי בנציבות האירופית, ואנחנו מתקדמים במקביל לשאר המדינות הנלוות. אז אין פה סיבה לדאגה.
כרגע גם כל הקולות הקוראים שמפורסמים בתוכנית ושפתוחים, פתוחים להגשה של ישראלים כאילו ישראל כבר שותפה. ברגע שיגיעו לשלב התחילת עבודה, חתימה על הפרויקט, מה שנקרא Grant Agreement, אני אדבר עליו אחר כך בהמשך, אבל זה יהיה השלב הקובע. בשלב הזה ישאלו האם מדינת ישראל חתמה על הפרויקט. מכיוון שלוח הזמנים לעבודה על הגשת קולות קוראים, שיפוט והתהליך עד לחתימה על, על הסכם, לוקח 8 חודשים, ועוד רגע אני אדבר בצורה יותר מפורטת, אבל בגדול זה לוח הזמנים, אין לנו שום דאגה שמישהו יגיע לשלב הזה לפני שמדינת ישראל תחתום. זה גם מה שעומד מול העיניים של הנציגים של בנציבות האירופית, כלומר המסע ומתן הסתיים ומדינת ישראל תחתום על ההסכם לפני שמישהו מכם יידרש לחתום על הגרנט אגרימנט ולהתחיל לעבוד על פרויקט. מכיוון שכך אני לא דואגת, אני לא חושבת שאתם צריכים להיות מודאגים מהעניין הזה. אבל זאת ההסתייגות ואני מציגה אותה כאן. אז זו התוכנית באופן כללי, זו מהות התוכנית, זה אולי השקף הכולל הכי חשוב ואנחנו נעבור עליו על כל הפרטים. התוכנית כוללת 3 חלקים גדולים, 3 פילרים גדולים, שאתם יכולים לראות אותם פה, 1, 2 או 3. 1 הוא Excellent Science, קידום מצוינות במדע. אתם יכולים לראות פה את התקציב הכולל, יש פה את כל התוכנית שמיועדת כמעט, אבל לא רק לאקדמיה, מצוינות באקדמיה. היא כוללת מסלול של מצוינות אקדמית, מסלול פתוח שנקרא ERC, אני חושבת שכל מי שחוקר באוניברסיטה ונכנס לאוניברסיטה מכיר את המסלול הזה, זה מאוד תחרותי, באמת למצוינים, אבל ישראל די מצליחה, החוקרים הישראלים מצליחים בתוכנית הזאת, ואנחנו מאוד גאים בהם ושמחים. מסלול נוסף הוא מה שנקרא מרי קירי, יש פה חילופי סטודנטים וחוקרים שונים בכל מיני וריאציות בין מדינות שונות. הוא גם מיועד לאקדמיה, אבל לא רק, יש פה גם מסלולים שהתעשייה יכולה להרוויח מהם, אם רוצים למשל לקבל להשתלמות לזמן מסוים חוקר מחול, זה יכול להיות גם ישראלי שהיה מספר שנים בחול ורוצה להגיע לתעשייה ולהתחיל לעבוד שם, זה יכול להיות כהכנה לחזרה לארץ או בכל מסגרות, כל מיני מסגרות. אז יש פה עוד מסלול שאפשר, שצריך להכיר אותו ושאפשר להרוויח ממנו גם בתעשייה וגם באקדמיה. ועוד מסלול שיש פה זה תשתיות מחקר. באופן כללי אירופה מורכבת מתשתיות מחקר שונות, יש פה רשת תשתיות, כשחוקרים וגם חברות ישראליות יכולים לנצל את התשתיות האלה, גם ברמת ציוד שלא קיים, שלא זמין, גם ברמת ידע שאפשר לקבל בתשתיות האלה. זה עוד מסלול שצריך לדעת שהוא קיים, אני לא אוכל כל כך להיכנס כי זה מאוד מורכב במסגרת הזאת, אבל אם מישהו חושב שיש לו עניין, מוזמן לפנות בהמשך. אז היינו בפילר הראשון. הפילר השלישי, אני אעבור עכשיו לפילר השלישי, מצוינות בתעשייה, הוא כולל EIC, European Innovation Council. EIC, אולי חלקכם מכיר את זה בתור מסלול קודם שנקרא SME Instrument, יש פה מצוינות התעשייה לחברות פורצות דרך במסלול מאוד מאוד תחרותי. אני אתן על זה פרטים נוספים בהמשך.
זה המסלול העיקרי פה, והפילר השני, שהוא מרבית התקציב, הוא הגדול ביותר בתוכנית, אתם יכולים לראות פה את התקציב, 50 ו... בוא נגיד 4 מיליארד יורו לשבע השנים, יש פה את המספר הגדול ביותר של ההזדמנויות, ופה הוא באמת כולל כל ישות משפטית, אקדמיה, תעשייה, עמותות, בתי חולים, חברות ממשלתיות, משרדי ממשלה, גופים מוניציפליים, כל מי שעולה על דעתכם, כל מי שהוא ישות משפטית, יכול להיכנס למסלול הזה. במסלול הזה מטרתו בעצם מורכב מאתגרים, Global Challenges, מכל התחומים, נוסף לעובדה שהוא פתוח לכל ישות משפטית, המבנה שלו, אם אנחנו נרד ברזולוציה, מגיע בסוף לקולות קוראים שמציגים אתגר. הקולות הקוראים האלה מזמינים קבוצות. ההשתתפות פה היא במסגרת מאגדים, קונסורציומים, שהם מורכבים ממספר שותפים, ממספר מדינות, ליתר דיוק 3 שותפים לפחות, מלפחות 3 מדינות, אבל אפשר ורצוי יותר, אפשר ורצוי יותר מדינות, יותר שותפים, אפשר כמה שותפים מאותה מדינה, מותר כמה ישראלים בתוך אותו מאגד, אבל זה לא מונע את הצורך במעורבות של מספר מדינות. אתם יכולים לראות בפילר הזה שיש פה מה שנקרא קלאסטרים. הפילר מחולק קודם כל לקלאסטרים, לצברים, בנושאים שונים, יש פה בריאות, יש פה תרבות, culture, creativity and inclusive society, מה שיותר אולי נוגע לתחומי החברה ולמדעי החברה השונים. יש פה civil security for society, כל מה שנוגע לביטחון, יכול להיות למשל סייבר. קלאסטר הרביעי, digital industry and space, כל מה שקשור לתעשייה, לפיתוחים תעשייתיים, לדיגיטציה ולחלל. קלאסטר חמישי, אקלים, אנרגיה ותחבורה, climate, energy and mobility, והקלאסטר השישי, מזון, ביו-כלכלה, ביו-אקונומי, ניהול משאבי טבע, חקלאות וסביבה. אז אתם יכולים לראות פה שיש פה 6 קלאסטרים שמקיפים אולי את כל התחומים, באמת כל תחום נכנס פה באיזושהי וריאציה, יש פה מאות קולות קוראים בתחומים שונים גם בתוך הקלאסטרים. מעבר לזה, בתוך כל קלאסטר יש מה שנקרא destinations, יעדים, שברוב המקרים יש פה 6 יעדים, כל אחד בתחום אחר. סתם לדוגמה, אם יש פה קלאסטר שהוא climate, energy and mobility, אז יש פה 6 destinations בתוך הקלאסטר, כששניים מהם מתמקדים יותר בתחומי אקלים, שניים מהם מיועדים לאנרגיה, אז אחד מהם לפיתוח טכנולוגיות, או לפיתוח אנרגיה מתחדשת, טכנולוגיות אנרגיה מתחדשת, והשני הוא לשימוש יעיל באנרגיה, ועוד 2 קלאסטרים שמתמקדים בתחבורה, זה יכול להיות אחד מהם תחבורה נקייה, והשני הוא בתחבורה בטוחה וחכמה להסעת נוסעים וסחורות. אז יש פה קלאסטרים, בכל קלאסטר יש יעדים, 6 יעדים כל אחד מתחום אחר, בתוך כל יעד או בתוך כל דסטיניישן, שוב, יש מאות קולות קוראים, כל אחד מציג אתגר אחר, נושא אחר, ומי שבתחום כדאי לו להכיר את הקולות הקוראים. אנחנו, שוב, תפקידנו גם לסייע, אנחנו מאוד מאוד שמחים תמיד. יש לנו כלים שהכנו שאנחנו נשתף איתכם, אם זה עלונים שמסכמים את הקולות הקוראים, כולל תאריכי הגשה, לכל קול קורא יש
תאריך הגשה ספציפי משלו, לכל קול קורא יש תקציב משלו, שאותו השותפים אמורים לחלק ביניהם על פי ראות עינם, כלומר כל אחד יכול לבוא ולהגיד, אני צריך במסגרת המאגד, אני עושה עבודה מסוימת, ואני מתמחר אותה בסכום מסוים. ההחלטה היא בין השותפים. ההגשה היא כשהכל מושלם, כשיש קבוצה של שותפים, שהחליטו ביניהם מה הם יעשו, מה כל אחד יעשה, איך המידע יעבור, איך שיתוף הפעולה יהיה בין השותפים, ואיך התקציב יחולק בין השותפים. אז זה החלק המרכזי. אני רואה פה שאלה, האם תשתיות המחקר כוללות תשתיות סופטוור? בגדול התשתיות כוללות את כל התחומים, זה תלוי לאיזה תחום התוכנה מיועדת, מה השימוש, מה היעד, אם זה מעניין, דבר איתי אחר כך. כן, אז אלה שלושת החלקים המרכזיים בתוכנית, אנחנו נעבור עליהם בפירוט גדול יותר בהמשך, ומה האפשרויות. תגיד, אני רק לגבי שאלה שאולי שווה להתעכב עליה, אני חושב, נשאלנו למה, האם כל קורא אחד שווה מאגד שלא בהכרח, ואולי אפשר לחדד טיפה את הקונספט, ההבדל בין כל קורא לבין מאגד והצעה. כן, אוקיי. אני מנסה לאתר את השאלה הזאת, בסדר, כן. קול קורא... זה מופיע בצ'אט למעלה. טוב. קול קורא הוא ההגדרה של הנציבות. מה הנציבות רוצה לקבל? קול קורא מתאר אתגר. באתגר יש בעיה, יש לנו רצון להתמודד עם הבעיה הזאת, ויש אולי את הסקופ של הקול הקורא, כלומר הבעיה היא מאוד מאוד רחבה, אנחנו לא נפתור אותה בפרויקט אחד בשלוש שנים הקרובות, אז יש פה מיקוד באיזשהו מקום, באיזשהו חלק של הבעיה. למשל, אם אנחנו בתחומי בריאות, אנחנו רוצים לקדם סביבה בריאה יותר לקידום הבריאות. עכשיו, צריך פה להתמקד במשהו, אז אנחנו, או אולי אנחנו נתמקד בגורמים להשמנה באוכלוסייה, אנחנו יכולים בכל קורא אחר להתמקד בקרינה אלקטרומגנטית שאולי משפיעה על בריאות האוכלוסייה. אלה האפשרויות, ובתוך הקול הקורא יש גם מה רוצים לקבל, expected outcomes. בתוך הקול הקורא יש מה בדיוק, אם אנחנו רוצים להרחיב את הידע בתחום, בסדר, אם אנחנו רוצים לקדם מדיניות, שמקדמת את הבריאות בתחום, בסדר. אם אנחנו רוצים בפועל, למשל, בתחום האנרגיה, להראות התייעלות אנרגטית, אז זה המקום. אלה הדברים שמופיעים בתוך הקול הקורא. הקול הקורא מגדיר בעיה. במענה לקול הקורא, בונים הצעה, מגישים הצעה. ההצעה מורכבת משותפים למאגד, שותף אחד מישראל, שותף אחד מגרמניה, שניים מאיטליה, אחד מבריטניה, שהיא גם מדינת אסוציאציה, זה אפשרי, ועוד אחד מבלגיה. יופי, יש לנו קבוצה. הם מרכיבים הצעה לפרויקט, הם מתבססים על הקול הקורא ואומרים, במענה לבעיה שהוצגה בקול הקורא, יש לנו פה טכנולוגיה חדשנית או שתי טכנולוגיות חדשניות שישתפו פעולה. יש לנו מומחים בתחום שיבחנו את זה לאורך כל הדרך. יש לנו פה שיתוף פעולה בין אקדמיה לתעשייה. יש לנו צרכני קצה. למשל, אם אנחנו בתחום הבריאות, אז יש לנו פה בית חולים שלאורך כל הדרך יגיד איך הוא מטמיע בתוכו את הטכנולוגיה שאנחנו מציעים. יש לנו פה עמותות חולים שיכולות לתת את חוות דעתם. יש פה הצעה שלמה שמקיפה את כל הדרישות של הקול הקורא. השותפים להצעה, למאגד, מחלקים ביניהם כבר, נותנים איזושהי הצעת תקציב, מחלקים ביניהם את התקציב כמו שהוא מוגדר בקול הקורא. אם בקול הקורא
כתוב שלצורך הפרויקט המוצלח, הנציבות מקציבה 5 מיליון יורו, אז אנחנו באים ואומרים, יש לנו פה 8 שותפים, אחד מקבל 800,000, הוא גם יכול להיות המוביל של, כלומר, מי שמנהל את הפרויקט, הוא יהיה מה שנקרא קואורדינטור, אז הוא צריך גם תקציב, גם אולי לפיתוח הטכנולוגיה שלו, אבל גם באמת לכוח אדם, למישהו שיושב ומנהל את הפרויקט, זה עבודה. ויש לזה מימון, זה בסדר. אז אחד מקבל 800,000 יורו, שני מקבל 300,000 יורו, שלישי שלא, שכל מה שהוא נותן אולי זה שעות עבודה, שעות ייעוץ, יכול לבקש 50 או 40,000 יורו. יש פה גם עניין של לוח זמנים, אין לוח זמנים מוגדר לפרויקט כזה, אתם תקבעו, אם זה פרויקט מאוד מאוד מהיר וקטן, הוא יכול להיות גם 2 שנים, אם הוא מאוד גדול, מאוד מורכב, אתם נותנים בו פתרון לטווח ארוך, 5 שנים זה גם משהו שהולך, בין לבין זה בסדר, זה מקובל. אז זה לפי הפעילות. אני קוראת מהצ'אט, קול קורא זה לא גרנט, גרנט זה המענק, זה כבר הפעילות. קול קורא קורא לקבוצות להתמודד ולהגיש הצעה, שמי שזוכה, ההצעה הזוכה, מקבלת גרנט. בסדר? ההצעה הזוכה, זוכה לבצע את הפרויקט אותו היא מציעה, על פי התוכנית שהיא הציעה, והיא מקבלת את הגרנט, את המענק מהנציבות, לבצע את הפרויקט שאותו היא הציעה. יש עוד שאלה שאני צריכה להתייחס פה? אני חושבת שלא, אז... יש שאלה נוספת, אנחנו בשאלות ותשובות נשאלים על האם יש גרנט יהודי ל-SMEs, ואתה ביי כן, חגית הזכירה את זה קודם, אולי... ואני אזכיר את זה בהמשך שוב. מינימום שותפים, אני כבר אגיד ואני אגיד שוב אחר כך הרבה מאוד פעמים, לפחות 3 שותפים, משלוש מדינות שונות, זה כלל האצבע. בסדר? אני אגיד את זה שוב יותר מאוחר, עוד כמה פעמים. אני חושבת שזה הדבר המרכזי שתזכרו כשתצאו, אני מקווה שתצאו מפה. אלה המדינות החברות. כשאמרתי 3 שותפים משלוש מדינות שונות, זה 3 מדינות שונות שאתם יכולים לראות אותם פה. יש פה את מדינות האיחוד, 7 מדינות האיחוד, 27 מדינות האיחוד כמובן חברות, נוספות עליהן מדינות האסוציאציה, מדינות נלוות, כמו מדינת ישראל, שעושות הסכם עם הנציבות, שמשלמות את דמי החבר, ומכיוון שכך כל הישויות המשפטיות בגדול, באותה מדינה כולם יכולים, חוקרים וחברות, יכולים להשתתף בתוכנית, להיות חלק ממאגד. הסתייגות אחת, חדשה בתוכנית הורייזן יורופ שלא הייתה קודם, שבתוך מאגד כזה של מינימום 3 שותפים משלוש מדינות שונות, חייב להיות שותף אחד ממדינות האיחוד. מבין 27 מדינות האיחוד האלה חייב לפחות להיות שותף אחד. זה לא כל כך קשה, זה בדרך כלל קורה באופן טבעי, אבל צריך לשים לב לוודא שזה אכן קיים. שימו לב, אלה מדינות נלוות, כמו מדינת ישראל, בריטניה חדשה בקבוצה הזאת, אבל היא מדינה נלוות ואין שום בעיה לשתף פעולה עם חוקרים בריטים, רק שוב חייב להיות חבר אחד מהקבוצה הזאת, ממדינות האיחוד. אפשר לראות פה את נורווגיה ואת איסלנד וכל החברות האחרות. שוויץ קצת במצב בעייתי כרגע, אז צריך גם לשים לב לזה, לא בטוח שבשנה הקרובה, אני חושבת שבחר כך היא כבר תצטרף והכל יהיה בסדר, אבל כשעושים שיתוף פעולה עם חוקר שוויצרי, צריך לוודא קודם שיש מאגד מעבר
לשוויץ ושהם מתואמים עם הרשויות אצלם. מעבר לזה, כל המדינות האלה, אין בעיה, מדינות אסוציאציה, גם מדינת ישראל כמובן בפנים, חייב להיות מבין השלושה שותפים לפחות, משלוש מדינות שונות, שותף אחד ממדינות האיחוד. שוב, כללי ההשתתפות, מינימום שלושה שותפים בלתי תלויים, בלתי תלויים, זאת אומרת שאם אתם בקשר עם איזושהי חברה, והחברה אומרת, יש לנו חברה בת במדינה אחרת, יש חברה בישראל ויש לה שלוחה בגרמניה וחברת בת באיטליה, זה לא טוב. לא, צריכים להיות שלושה שותפים שהם בלתי תלויים אחד בשני משלוש מדינות שונות. אפשר בנוסף יותר שותפים, רצו יותר שותפים. אנחנו רואים שההצעות הזוכות הן מורכבות כמעט תמיד ממספר גדול יותר של שותפים. אם אתם תשאלו אותי מה המספר האידיאלי למאגד, אז נכון שיש הרבה שהם סביב השבעה, שמונה ועשרה, אני בכל זאת אגיד לכם שזה תלוי בכל הקורא. זה תלוי מה הדרישות. אם הכל הקורא מאוד רחב, מאוד מקיף, באופן טבעי, אתם תצטרכו יותר שותפים בשביל להקיף את כל הדרישות בכל הקורא. ואם הוא מאוד מאוד מצומצם, אז שלושה שותפים, יכול להיות שזה בסדר, זה מספיק, לא צריך להתאמץ לחפש עוד. עוד קריטריון להבין מה גודל המאגד המצופה מכם הוא התקציב. אם התקציב מאוד גדול, אז הציפייה היא למאגד גדול, להקפה של הנושא כמה שיותר רחב, ואם הסכום הוא קטן, אז הציפייה באמת לפתור בעיה מאוד מאוד נקודתית במאגד שלא צריך להיות גדול. אז אלה הקריטריונים. שוב, בגדול רוב המאגדים מורכבים משמונה, עשרה אפילו שותפים, ויש גם הרבה יותר מזה. המטרה היא, שוב, להקיף, לקרוא את הקול הקורא, להקיף את כל הדרישות בקול הקורא. אם אתם לא יכולים לעשות הכל, ואתם לא יכולים כי אתם אמורים להיות שותף אחד במאגד, צורת המחשבה צריכה להיות מאוד פשוטה. מה אתם יכולים לעשות במסגרת מה שכתוב בקול הקורא? אתם יכולים להשלים פינה, משהו, אולי להיות הליבה של הקול הקורא, אבל אתם, בשביל לעשות את הדברים שאתם לא יכולים לעשות בעצמכם, תחפשו שותפים. אם אתם, יש לכם טכנולוגיה חדשנית שפונה בדיוק למה שדרוש בקול הקורא, מצוין. אבל סביב זה אתם צריכים אולי ספקים, אולי חברת הפצה, ומומחים שונים שיתנו את חוות דעתם בכל שלב של ההתפתחות. יכול להיות מי שייתן לכם איזה שהם מקורות מידע, ומישהו שיעזור לכם במקביל להתקדם בטכנולוגיה. מאגד הוא כלי מצוין לקדם את הטכנולוגיה שלכם, במקביל, במקום לעשות איזשהו תהליך שאתם אומרים, עכשיו נתקדם פה, נתקדם שם, אחר כך נעשה דמונסטרציה, נעשה פיילוטים, בסוף נחפש חברת הפצה. לא, יש לכם פה הזדמנות, כשבעצם אפילו המימון מגיע מהנציבות האירופית, כלומר אין פה איזשהו שיתוף פעולה בין ספקים ומי משלם למה, התקציב יכול לבוא מהנציבות האירופית וזו הזדמנות מצוינת. נעצור לעוד שתי הבהרות, את בסדר חגית? כן. אוקיי, אז יש קצת בלבול עדיין, למרות שחזרת והסברת, הנושא של גרנט, קול קורא, מאגד, אז אנחנו גם נשאלנו האם יש פרסום של המאגדים לפני ההגשה, וגם שאלה למה הכוונה של funding and tenders, grants and tenders, איך זה relate to קול קורא. אז לגבי השאלה, לגבי המושגים, אז קול קורא היא הזדמנות המימון, כמו שחגית יערה, אתגר, פתוח להגשה למאגדים שיתארגנו, האיחוד האירופי לא מארגן בשבילכם את המאגד, זה העבודה של האפליקנטים, זאת אומרת, קבוצות מתארגנות,
וניגשות. האם יש פרסום של המאגדים לפני ההגשה? אז התשובה היא רק במידה שמפרסמים בכוחות עצמם, מכיוון שהם מחפשים להתרחב ומחפשים למצוא שותפים, אבל אין איזשהו מקום, וגם יש חשיבות לפעמים לשמירה על דיסקרטיות, משום שמדובר בתוכנית תחרותית וכולם רוצים לקחת את הכסף, ויש כסף מוגבל בכל הקורא ולא יהיה לחלק לכולם, זאת אומרת יש כאן אלמנט תחרותי ורוצים להשיג את ההישג הגבוה ביותר, ולכן לא, אין מקום מסוים שבו מתפרסמים כל המאגדים לפני ההגשה, התארגנות חופשית, ומה שמפורסם הוא הכל הקורא. הגרנט, הגרנט אגרימנט, הגרנט, הוא הכסף שניתן לקבוצות שקיבלו את ההישגים הגבוהים ביותר, המאגדים שזכרו עם ההצעות הזוכות, ונבחרו למימון. הם יקבלו גרנט. אז אני מקווה שזה עונה, ומה שמפורסם בפורטל האירופי הוא קולות קוראים. תודה. בסדר. יש פה שלושה סוגים של קולות קוראים. ולפניכם יש פה גם שינוי של מימון לכל סוג של קולות קוראים. זה לא החלטה שלכם או שלנו לאיזה סעיף ללכת, אלא כשאתם בוחרים קול קורא, אתם צריכים לבדוק לאיזה סוג הוא שייך. שלושת הסוגים הם כאלה, Research and Innovation Action, זה ריה בשורה הראשונה. בקול הקורא הזה כולם מקבלים 100% מימון, פלוס 25% לתקורה, להוצאות עקיפות. בקולות הקוראים ששייכים ל-Research and Innovation Action, לריה, ההתמקדות היא בפיתוח טכנולוגי או מחקר שהוא רחוק יחסית מהשוק. באירופה מתייחסים לסולם שנקרא TRL, Technology Readiness Level, חלקכם בוודאי מכירים את זה, כשהסולם הוא מתחיל מאחד למשהו שהוא רעיון בסיסי, ומגיע לתשע בשוק, אני אראה את זה עוד שנייה, אבל בגדול, ריה מתייחס למספרים הנמוכים יותר של ה-TRL, לשלבים שהם רחוקים מהשוק. הסוג השני הוא Innovation Action, IA, שמתייחס כבר לפיתוח טכנולוגי שהוא מתקדם יותר, שהוא יותר קרוב לשוק, יותר טכנולוגיה, אולי פחות מדע, למרות שזה לא הולך בצורה שרירותית כזאת. המימון הוא 70% לכל חברה שהיא למטרת רווח. כל חברה בתעשייה שהיא למטרת רווח זכאית ל-70% מימון פלוס 25% תקורה, זאת אומרת שזה יוצא 87.5% מימון. כשכל מי שפועל ללא כוונת רווח, אקדמיה, עמותות, גופי ממשל שונים, מלכרים, זכאים תמיד בכל מקרה ל-100% מימון. אז ההתייחסות פה היא רק לגופים שהם למטרת רווח, 70%, מי שלא למטרת רווח תמיד 100% מימון. הסוג השלישי של הקול הקורא נקרא CSA, Coordination and Support Action. הוא לא מיועד לפיתוח טכנולוגי ממש, הוא מיועד לנטוורקינג, ליצירת מודעות לנושא מסוים, לקידום ולכן לסדנאות, לכנסים, לכתיבת ניירות עמדה. חלק, התקציב פה לא גדול בגדול של הפרויקטים, אבל זה מקום מצוין להכיר שותפים, להיכנס לשוק ולהיכנס גם לתוך קבוצה שבעתיד תגיש ביחד גם לקולות קוראים נוספים, מי שיש לו נשימה ארוכה, מי שרוצה להיכנס וליצור את השותפים, מי שיודע להעריך שיתופי פעולה טובים, זה המקום להיכנס למערכת, זה המקום להשתלב בתוכנית האירופית, אתם תהיו בתוך קבוצה מוכרת, מנצחת באירופה, אז אתם תעלו בצורה משמעותית את סיכויי הזכייה שלכם בפעמים הבאות. מימון לקולות קוראים כאלה, הוא לכולם 100% פלוס 25% מימון לכולם. אלה שלושת הסוגים של הקולות הקוראים. אמרנו, ריה, Research and Innovation Action, למה שרחוק מהשוק, לפיתוח יותר חדשני, יותר עתידי.
Innovation Action, IA, למה שקרוב לשוק, עם מימון של 70% רק למי שהוא פועל למטרת רווח, חברות בתעשייה, ו-CSA, Coordination and Support Action, עם מימון של 100% שמיועד ליצירת שיתופי פעולה, קידום מודעות, סדנאות, כנסים, תחומים שצריך לעזור להם, או לפעמים ליישר קו, להחליף מידע בין מדינות, לוודא מה קיים. כן, זהו. TRL, Technology Readiness Level, זה הסולם שהזכרתי קודם, החל מ-1, שהוא הרעיון הבסיסי במעבדה, באקדמיה אולי, TRL 9, בשוק. כש-Research and Innovation Action, קולות קוראים מסוג RIA, Research Innovation Action, הם הרבה פעמים בשלבים הראשונים יכולים להיות אולי עד 5-6. Innovation Action, הרבה פעמים זה מ-6 והלאה, המספרים הגבוהים. זו החלוקה, אבל שוב, צריך לראות בדיוק מה הדרישות בקול הקורא, למה הקול הקורא מכוון, ובהתאם לכך לבנות את ההצעה. לא רק להתבסס על האם הקול הקורא שייך ל-RIA או ל-IA, אם זה Research and Innovation Action או Innovation Action. קולות קוראים ובכלל בתוכנית, השיפוט נעשה לפי 3 קריטריונים מרכזיים. אקסלנס, כמה ההצעה חדשנית, מה האימפקט, כלומר איך ההצעה תשנה את העולם, את החברה, איזה אימפקט היא תביא לנו. זה מאוד מאוד חשוב, זה חלק שהולך, החשיבות שלו הולכת ועולה, כי באמת יש רצון להביא את החדשנות, להביא את הטכנולוגיות לשוק, גם את החדשנות המדעית, את כל הפיתוחים, את כל הידע. והחלק השלישי זה implementation, כלומר איך התוכנית בנויה, איך החלוקה בין השותפים, איך הידע מועבר ביניהם, איך השותפי פעולה, איך החדשנות שהוצגה בחלק של האקסלנס מתבטאת בפעילות, בחלק של האימפלמנטיישן, בסדרי העבודה, מה הם אבני הדרך, מה הדברים שמוסרים לנציבות, מה הם ה-deliverables, התוצרים של הפרויקט, ומתי מצפים לתת אותם. יש תוצרים מאוד מאוד מהירים, אפשר לתת אותם תוך חצי שנה, יש תוצרים שהם הסיום של הסיום, והם התוצאה והאינטגרציה של הכל, וצריך בשבילם 4 שנים. אז מה מבקשים בכל שלב לתת? בהתאם לזה גם חלוקת התקציב, למה הולך כל תקציב, מתי, מה הם אבני הדרך, שעל פיהם גם מבקשים את התקציב של הנציבות. רק שניישר פה קו על השפה, שוב, אנחנו בפילר 2 כרגע מדברים, נעבור אחר כך קצת לפילרים אחרים. בתוך הפילר הזה יש קלאסטרים, אמרנו 6 קלאסטרים, כל אחד מתייחס לתחומים אחרים. בתוך כל קלאסטר יש destination, לרוב 6, באחד יש 7. כל destination מתמקד בתחום מסוים, זה איזושהי מפה שכשאתם יודעים מה ההתמחות שלכם, מה הטכנולוגיה שלכם, לאן אתם רוצים להגיע, אתם יכולים לנתב את עצמכם בתוך התוכנית, להגיע למקום המדויק, המתאים ביותר לכם. אז יש קלאסטר, בתוכו יש destination, כל destination מורכב ממספר גדול של קולות קוראים, לפעמים קולות קוראים או call for proposal, כמו שהם קוראים לזה, מורכב מכמה נושאים שונים. אז בסוף מגיעים לטופיק. בשפה האירופאית של התוכנית, הטופיק הוא זה שיש לו קוד, יש לו מספר, והוא מה שאני קוראת עכשיו, קול קורא. כלומר, זה הדבר שאתם צריכים לתת לו מענה. אבל כשאתם כבר בפנים, שזיהיתם את הקול הקורא, שאתם כבר מכינים את ההצעה, שאתם מחפשים שותפים ובונים קונספט, אתם צריכים לדעת את המיקום, כי אם זיהיתם קול קורא מסוים, אתם צריכים לדעת לאיזה destination הוא היה שייך, ולאיזה קלאסטר, כי יש איזושהי הקדמה
לקלאסטר ואיזושהי הקדמה לדסטיניישן, איזושהי נקודת מוצא שמקיפה את כל הקולות הקוראים. כלומר, יש פה איזושהי ראייה כוללת וצריך להכיר אותה. זה עוד עמוד לקרוא ולדעת שאתם מכוונים למה שהחברים בנציבות רוצים לקבל. כי בסופו של דבר המטרה שלכם, שלנו, זה לקלוע בדיוק למה שדרוש בקול הקורא. צורת המחשבה צריכה להיות כזאת, יש פה קול קורא, אני צריכה להתאים בדיוק, ולא אני צריכה לשכנע שהקול הקורא מתאים גם לי. זה לא ילך, אירופאים יודעים בדיוק מה הם רוצים, וגם אם אתם תשכנעו אותם שזה לא היה כתוב ברור, זה לא יעזור. המטרה היא להבין ולהפנים את מה שהתכוונו לו בנציבות, למה התכוון המשורר, זה מה שאנחנו צריכים להבין ולכוון אליו. לא להתאים את הקול הקורא אליי, אלא להתאים את מה שיש לי לדרישות של הקול הקורא. אם זה לא מסתדר בדיוק, אז צריך לחשוב על שותפים מתאימים, אולי להרחיב איזשהו צד שאני פחות חזקה בו, לקדם או לשלב חוזקות שאין לי, אם זה מאוד מאוד לא מתאים, לחפש קול קורא אחר. בכוח זה לא יעזור, חבל, יש פה באמת מאמץ גדול בכל הצעה, והסיכוי לזכות, אם אני לא מכוונת בדיוק למה שנדרש בקול הקורא, הוא אפסי, פשוט. אז זו צריכה להיות צורת המחשבה, לוודא, לזהות את הנושא, את הקול הקורא המתאים, את הטופיק, את מה שהקול הקורא, להיעזר בנו אם צריך, להכיר את כל החומרים, להכיר את האתר של הנציבות, את החומרים שיש אצלנו באתר, לפנות אלינו, אנחנו תמיד זמינים ותמיד שמחים לעזור, אבל בסופו של דבר המטרה היא לזהות את הקול הקורא המדויק. ברגע שזיהיתם את הקול הקורא המדויק, אתם שמים את האצבע על החוזקות שלכם בתוך הקול הקורא, ומתוך זה אתם יכולים להתחיל לעבוד, אתם יכולים לחשוב על מי השותפים האידיאליים בעיניכם, איך אתם רוצים להגיע אליהם, תחשבו יחד איתנו, יש לנו כלים לעזור, אני אזכיר עוד מעט, תחשבו את מי אתם כבר מכירים, למי אתם יכולים לפנות, אם יש לכם כבר שותפים באירופה, אם יש לכם מכרים מכל סוג באירופה, שווה לפנות אליהם, שווה להגיד שיש פה משהו מעניין, אולי הם יכולים להסתכל עליו, אולי הם כבר מכירים את התוכנית ומכירים, ואולי אפילו שמו עין על הקול הקורא הזה, ולהציע, ואולי הם יציעו לכם משהו אחר. אז זאת צורת המחשבה, להבין שיש פה עבודה, זה דורש מאמץ, אנחנו יכולים לעזור, אבל זו העבודה שלכם בסופו של דבר, ויש פה גם איזשהו תהליך, אתם יכולים להתחיל מנקודת מוצא מסוימת, לגלגל את הקונספט, לחפש שותפים, לפתוח דיון, ולפתוח את הראש ולחשוב על דברים שאולי לא חשבתם מההתחלה, אולי מישהו הציע משהו ואז אתם אומרים, נכון, זה גם אפשרות. להיות פתוחים להזדמנויות ולהבין שיש פה עבודה, היא משתלמת בסוף. יש פה המון יתרונות לשיתופי פעולה, להיכנס לשוק האירופי, לפתוח את הראש אולי לתחומים חדשים בשוק, כל מיני דברים שיכולים להיות מאוד מאוד מועילים, אבל צריך לדעת שזה כרוך באיזושהי עבודה. ככל שאתם מכירים יותר את המערכת, ככל שאתם מנוסים יותר, ככל שיש לכם יותר שותפים שאתם יכולים לגייס, אפילו אפשר להגיד שפיצחתם את השיטה, זה יהיה יותר נגיש, זה יותר פשוט ברמת המחשבה, וזה ישתלם. אנחנו יודעים ממשתתפים, משותפים, שגם אם זוכים בפעם הרביעית, זה מפצה על הכל. אז צריך לדעת שיש פה עבודה, ושהיא משתלמת בסוף. אם עושים ומתקדמים ולא מתייאשים. כן, דיברתי קצת על לוח הזמנים קודם, אז אני אזכיר אותו עכשיו בפירוט. אני מדברת על המאגדים, על פילר 2. מה שהלוח הזמנים הזה כולל הוא ככה. יש פה פרסום של הקולות הקוראים, מתפרסמים באתר של הנציבות באופן קבוע, הם כבר נמצאים שם לפחות עד סוף שנת או עד תחילת שנת 2023. אנחנו עושים הרבה מאוד מאמצים
לפרסם אותם, יש לנו ניוזלטר, אם אתם לא רשומים תרשמו, תיצרו איתנו קשר, תחפשו, אנחנו עושים וובינרים שונים, כל מיני אירועים, עם כל מיני, גם עם שותפים שונים, לפרסם את הקולות הקוראים. אז תשימו לב, אבל גם אנחנו מתבססים על הפרסומים הרשמיים באתר של הנציבות. לכל קול קורא יש דדליין. הדדליינים, למשל, הקרובים ממש במאגדים, הם בספטמבר-אוקטובר, אחר כך יש דדליינים כבר בתחילת 22, זה זמן מצוין להתחיל להתארגן אליהם, יכול להיות בינואר או בפברואר, יש כמה קולות קוראים באפריל 22, ואחר כך גם יש בתחומים מסוימים בספטמבר 22 ובינואר 23, אחר כך תהיה תוכנית נוספת. כאמור, אנחנו בתחילתה של תוכנית של 7 שנים. אז יש דדליינים, לכל קול קורא יש דדליין. ברגע שאתם מגישים הצעה סגורה, מורכבת מכל הנושאים, מהשותפים, מהתקציב, מהפעילות, לאורך כל הפרויקט שאתם מתכננים, היא הולכת לשיפוט. השופטים והסוקרים מכל העולם צריכים 5 חודשים, זה הרבה פעמים לוקח פחות, ההתחייבות היא לעד 5 חודשים של שיפוט. לאחר מכן אתם מקבלים תשובה, אם התשובה חיובית וזכיתם, כל הכבוד, אתם נמצאים בתהליך, אתם או יחד עם הקואורדינטור שלכם, שהוא מי שמנהל את הפרויקט, הזכרתי את זה קודם, שיש קואורדינטור מתוככם, שהוא זה שמנהל את הפרויקט, אז יחד איתו אתם בתהליך של חתימה על גרנט אגרימנט, שזה אמור לקחת עד 3 חודשים. ולכן אמרתי שמהדדליין, מהגשת הפרויקט ועד תחילת הפעילות, סביר שיעברו 8 חודשים. ולכן אמרנו שאנחנו לא כל כך מודאגים, העובדה שישראל לא חתמה כרגע, בעוד 8 חודשים. אני מניחה בביטחון גדול שישראל כבר תחתום. כמה מילים עוד על הקואורדינטור של ההצעה. כל הצעה כאמור מורכבת ממאגד, משותפים. קואורדינטור הוא השותף, שהוא הנציג בפני הנציבות. הנציבות לא יכולה לתקשר בו זמנית עם כולם, היא מתקשרת עם הקואורדינטור, הוא מבחינתה מנהל הפרויקט. אם אתם חדשים בתוכנית, אם אתם מגישים פעם ראשונה, לא כדאי שתהיו קואורדינטורים, צריך קצת להבין איך זה עובד, צריך להכיר איך פועל פרויקט. תמיד טוב שזה יהיה מישהו שכבר יודע איך לעבוד בתוך התוכנית, וצריך איזשהו גב כלכלי, לכן זה אולי פחות מתאים לסטארט-אפים של 3 אנשים, זה יכול להיות מאוד מתאים לגוף אקדמי, זה יכול להיות מתאים לחברה גדולה, יש גם חברות שיודעות לעשות ניהול פרויקטים ויודעות לעבוד בצמוד לחברים שבמאגד, אז יש כל מיני אפשרויות, אבל בגדול אמרנו שהקואורדינטור הוא זה שעובד מול הנציבות, הוא אחראי מול הנציבות על הדיווחים, הוא מקבל את התקציב ומחלק בין השותפים, הוא הגוף הקובע. אבל שוב, ללוח הזמנים, 8 חודשים מרגע החתימה על הדדליין ועד תחילת הפעילות. כל בקשה מתוכננת, אמרתי, אין לוח זמנים קבוע, זה לשיקול דעתכם. הזכרתי קודם שיש פרויקטים שהם מאוד מהירים, אני מתייחסת לשאלות כמובן, יש פרויקטים שהם מאוד מהירים, הם יכולים להיות לשנתיים. בשנה האחרונה היו קולות קוראים מאוד מהירים להתמודדות עם קורונה, והיה דרישה בקול הקורא מאוד מאוד ברורה לתת תוצאות מהירות, אז היו תוצאות שהיו צריכות להסתיים, היו פרויקטים לשנתיים. אם אתם עושים פה פרויקט שהוא גדול, הוא מקיף, יש בו הרבה מאוד עבודה, 5 שנים זה גם זמן שהוא מקובל. 3-4 שנים זה התקופות הכי נפוצות, לשיקול דעתכם. In-kind contribution,
income contribution, כן, זה מוכר, אתה יכול להגיד, אני תורם לפרויקט, אני מעריך את העבודה שלי במיליון יורו ומבקש פה 300,000, השאר כ-in-kind, יתקבל בברכה אפילו, אין שום בעיה. יש שותפים גם שלא דורשים תקציב, אם זה כאלה שהם רק משתתפים כאיזה גוף מייעץ, בכל מיני וריאציות יכולים להחליט שגופים מסוימים לא מבקשים תקציב, אז אפשר לשחק עם זה. מה מעכב את המסע ומתן? כמו שאמרתי, הנציבות היא זו שבדרך כלל קובעת את המסע ומתן, הוא מתקיים בצורה מקבילה מול שאר המדינות, מול רוב המדינות שהן בתהליך לכניסה לאסוציאציה, כרגע הנציבות היא זו שקובעת את המסע ומתן, וזה מתקדם לקצב שלהם, זה לא שאתם צריכים לחשוש, שמהסיבות שלנו, כן תקציב, לא תקציב, כנסת, הממשלה, חס וחלילה, משהו יקרה. מהבחינה הזאת אנחנו די בסדר, התקציב מובטח, זה לא צריך להדאיג אותנו. כן, האם חברות יכולות להגיש מספר בקשות? כמובן, כן. הכל אפשר לעשות במקביל, תלוי בכם, תלוי במשאבים שלכם, בזמן שלכם. עקרונית, אתם יכולים בשמחה רבה להגיש כמה בקשות לכמה קולות קוראים בו זמנית, לאותו קול קורא, רק כדאי לידע את השותפים שלכם, אם אתם מתחרים בעצמכם. אין שום מניעה, ואנשים זוכים, זה בסדר. ככל שאתם משתתפים יותר, ככל שאתם מתנסים יותר, שותפים ליותר מאגדים, א', אתם כמובן מרחיבים את הסיכויים, מגדילים את הסיכויים שלכם, אבל אתם גם יוצרים יותר שיתופי פעולה, מכירים יותר שותפים, מתנסים יותר ומשתפשפים יותר, לומדים יותר, וכך סיכויי הזכייה שלכם יגדלו בהמשך עוד יותר. אם זכיתם פעם אחת, הסיכויים שלכם, אתם כבר מוכרים באירופה, כבר מכירים אתכם, אם אתם כקבוצה מגישים שוב, אתם כבר מוכיחים שאתם קבוצה מגובשת שיודעת לעבוד ביחד, אין שום בעיה, ככל שאתם יותר מוכיחים את עצמכם, מגישים וזוכים, סיכויי הזכייה שלכם בעתיד יעלו, ולכן הנה גם המלצתי על הדרך, כשאתם מחפשים שותפים, אם יש לכם פה הזדמנות לשתף פעולה עם מישהו מנוסה, שמכירים אותו באירופה, אם הוא קואורדינטור מנוסה, בכלל שיחקתם אותה. אם הוא שותף מנוסה, גם עוזר. אם הוא בא עם החברים המנוסים שלו, ככל שאתם יותר, זה גם עוזר כי מישהו כבר מכיר את המערכת. אתם לא עושים טעויות של חדשים, של טירונים, אבל זה גם השם שלו. אתם רוכבים על השם שלו, אתם מצטרפים לקבוצה מנצחת, ביחד איתו תצליחו, וגם אתם תהיו שם מנצח, גם אחריכם אחר כך יחזרו, כי אתם מצליחים. אז על הדרך כדאי. מה הדרך היעילה ביותר למצוא קול קורא? לשבת עם החומרים שאני עוד רגע אזכיר, יכול להיות בתוך האתר, תלוי איך שנוח לכם באתר של הנציבות, או לנו יש כל מיני אלונים שיכולים לעזור, שנותנים את המידע בצורה מאוד מתומצתת, לזהות כותרות של קולות קוראים, כמובן עם דדליין שהוא רלוונטי, וכשמזהים את זה להיכנס לקישור ולקרוא טוב את הקול הקורא, לראות, לעשות איזושהי סקירה לתוכנית כולה, לסמן ארבעה קולות קוראים או שלושה שיכולים לעניין, ואז לעבור עליהם ולזהות את המעניין ביותר, כמובן אם יש לכם משאבים יותר מאחד, לנסות לפעול במקביל בכמה מסלולים, לקדם כמה קולות קוראים, ואחרי זמן מסוים להחליט איפה קל יותר, איפה מוצלח יותר, ולהתמקד רק בו, ולהתייעץ איתנו. אנחנו תמיד באמת, תמיד תמיד זמינים, כל אנשי איסרד, כל אחד עם האחריות שלו, עם התחומים שהוא אחראי עליהם. כמו שאמרתי, אני מנהלת המחלקה שאחראית על תחומים, בריאות, מזון, חקלאות, אנרגיה, סביבה, אקלים, תחבורה, אתם מוזמנים להתייעץ איתי ועם חברי המחלקה שלי כמובן, אחד מהם הוא ניר שעונה לכם פה על השאלות, ניר אחראי על תחומי בריאות ומזון, חקלאות ומגוון ביולוגי. אז כדוגמה, יש כמונו עוד באיסרד, כל אחד עם תחום האחריות שלו, זמינים לכם, שמחים להתייעצות,
שמחים שתבואו ותתקשרו איתנו, תראו רצינות, תבואו לאירועים שלנו. אנחנו מאוד מאוד שמחים, זה אותנו משמח לא פחות מכם, אם אנחנו מצליחים לעזור, אם אנחנו מצליחים לעשות חיבורים. כן, אם המימון הוא 70%, יחד עם התקורה 87.5%, אתה נדרש להביא את שאר הסכום מהבית. כן. זה הנוהל. בסדר, אני חושבת שעניתי על הכל, אם לא, תעירו לי, ניר יעיר לי, אחר כך נגיע לזה. בגדול, כן ניר, מה שכחתי? לא, אני, יש איזו שאלה, אולי אחר כך אם יישאר זמן בסוף, שאלה לגבי איך זה נראה, אם נצליח לעשות שיתוף מסך, להראות את הפנדינג אינטנדרס פורטל, ואיך נגיד זורקים מילה ומחפשים, זה אולי יועיל למי ששואל, לרז. כן, אני... זה התוכנית, אני מאוד אשתדל להגיע לזה, נכון. בסדר, אז אני אעבור אולי קצת יותר מהר על הדברים האלה, אלה הם באמת השלבים היותר מתקדמים, יש פה דוגמה ל-ESR, Evaluation Summary Report, זה הטופס שעומד בפני השופטים, כשאתם מגישים הצעה, יש שופטים, הם מקבלים את הטופס הזה. בטופס הזה יש קריטריונים, כמו שהראיתי לכם, יש שלושה קריטריונים מרכזיים, excellence, implementation ו-impact, אבל יש סעיפי משנה מה בדיוק צריך להיות כתוב. כשאתם כבר מגיעים לשלב הכתיבת הצעה, תסתכלו על הטופס הזה, תראו אותו, תראו מול העיניים מה הקריטריונים, אני לא אעבור על זה עכשיו, זה גם באותיות קטנות, אתם תוכלו לראות במצגת ותוכלו להוריד את זה. מה עומד מול העיניים של השופט, למה אתם צריכים לכוון. כשאתם מכוונים למה שהשופט מחפש, קל לו יותר, והוא נותן לכם ציון גבוה. אז יש פה שלושה חלקים, עם ציון לכל אחד מהחלקים, ומה צריך להיות בהם, אני לא אעבור על זה כרגע, אני חושבת שזה מתחיל להיות פה ארוך. מה ההוצאות המוכרות, אפשר לקבל הוצאות למה שבפועל אתם מוציאים, לכוח אדם על פי שעות עבודה, לכל מה שאתם צריכים בעצם לצורך ביצוע הפרויקט עצמו. אם זה, אתם צריכים ציוד, אז אם זה ציוד מאוד גדול, אתם לא תקבלו למשל מימון לציוד, אבל תקבלו עבור החזקה של הציוד הזה לאורך זמן הפרויקט. מה דרוש על מנת להשיג את המטרות של הפרויקט. באופן כללי מקבלים מקדמה בתחילת הפרויקט בערך 30%, לאחר מכן על פי ההתקדמות הפרויקט באבני דרך ועל פי התכנון מראש וההסכם שלכם מול הנציבות, אתם מקבלים את הסכום, כשאיזשהו סכום נשמר לסוף, פשוט כי הנציבות רוצה לוודא שאתם תגיעו לסיומו המוצלח של הפרויקט. אז אמרנו יש מקדמה, יש סכום שנשאר בסוף, ויש על פי התקדמות באבני דרך. ככה מקבלים את המימון שאתם אמורים לקבל. שני הסכמים חשובים אתם תדרשו לחתום. אחד, הזכרתי, זה הגרנט אגרימנט, ההסכם שלכם מול הנציבות. ההסכם הזה פשוט כולל מה ההתחייבויות שלכם? ההתחייבות שלכם היא לבצע את הפרויקט כמו שתכננתם אותו. זה בגדול. כולל אבני הדרך, כולל תקציב, זה מה שצריך להיות מולכם ומול הנציבות. הסכם נוסף נקרא Consortium Agreement, הסכם המאגד, הוא רק בין השותפים, הוא לא לנציבות. המטרה בהסכם הזה, שאתם תפתרו ביניכם כל מיני נושאים שאמורים לפגוע בהתקדמות של הפרויקט, וזה יכול להיות זכויות על פטנטים, תמלוגים, כל מיני דברים כאלה, שאתם אמורים לסגור ביניכם. הנציבות אין לה עניין, היא לא רוצה בזה חלק, אבל היא רוצה שאתם תסגרו את זה ביניכם, שלא נגיע לסכסוכים, ותוכלו להגיע לסיום המוצלח של הפרויקט. בגדול, אם אני כבר מזכירה את זה, זה פה.
כל הזכויות, כל אחד שומר על הזכויות שלו אם משהו הגיע איתו מהבית, הפטנטים שלכם, הפיתוחים שלכם, הכל שלכם, אתם לא מבטרים על כלום. הדיון הוא בדרך כלל על תוצרי הפרויקט, אם ביחד הגעתם לאיזה שהם תוצרים, לאיזה שהם פיתוחים, איך מתחלקים בזה. נושא נוסף זה הפטנטים שהגעתם איתם מהבית, ואולי תצטרכו לתת איזשהו זכויות שימוש בזה לשותפים שלכם. זה ההסכם ביניכם. אתם לא מחויבים לכלום. אתם לא תאלצו לעשות משהו שיפגע בזכויות שלכם או בזכויות העתידיות שלכם, ברווחים העתידיים שלכם. זה גם עבודה משפטית, אבל דיון בין השותפים. המטרה של הפרויקט לא לקחת שום דבר, אלא לפתור מראש סכסוכים, נושאים שהם יכולים להיות נפיצים. זה קונסורציום אגרימנט. אני לא עוברת על כל הדברים האלה, יש פה כל מיני פרטים שנוגעים לעבודה, להצעה מוצלחת בגדול, כמו שאמרתי, הצעות צריכות להגיע לאזרחים בשוק, ולכן יש פה רצון מאוד גדול לקדם את ה-communication, dissemination and exploitation, כמו שהם קוראים לזה. כלומר, איך המידע שאתם מקדמים בתוך הפרויקט יגיע למישהו צריך להגיע, לצרכני הקצה, לאזרח ברחוב, אם אתם תפתחו, איך תפתחו אתר אינטרנט, מה תפרסמו בו, האם תיצרו קשר עם צרכני קצה למיניהם, עם עמותות שונות של, של חולים, של חקלאים, איך תגיעו לגופי ממשל, אם מטרתכם פה לקדם מדיניות מסוימת. אלה הדברים, זה מאוד מאוד חשוב כשאתם כותבים הצעה, חשוב לא לשכוח את החלק הזה, צריכה להיות תוכנית מסודרת, איך המידע שאתם מייצרים בפרויקט יגיע למי שכולם רוצים שהוא יגיע. זה החלק הזה, זה באמת למתקדמים, רגע, כן. אני שוב לא עוברת, שלושה סוגי אימפקט חשובים, צריכים להיות בהצעה, האימפקט המדעי, scientific impact, האימפקט החברתי, האימפקט הכלכלי. שוב, מתוך המטרה, אני בכוונה הקדשתי זמן למטרות האסטרטגיות של הנציבות בהתחלה, לקדם את הסביבה, לקדם את האקלים, לקדם את החוסן החברתי והכלכלי והצמיחה הירוקה, כל הדברים החשובים האלה שעומדים באמת ברומו של עולם, חוסן למגפות והתמודדות עם שינוי אקלים ואסונות טבע, אנחנו כל יום רואים את זה, זה מה שנמצא בראש התוכנית האסטרטגית של אירופה, כמו של העולם כולו בעצם. ולכן זה צריך לבוא לידי ביטוי כשאתם מצהירים מה יהיה האימפקט של הפרויקט שלכם. תקראו את זה פה, תקראו את זה במניואל, כשאתם עומדים להגיש הצעה, תתייעצו איתנו אם צריך, תבקשו עוד חומרים, אל תפספסו בגלל דברים כאלה. זה מה שאנחנו מנסים להגיד, אלה דברים שצריך לדעת אותם, שהם יהיו שם למעלה כשאתם כותבים את ההצעה שלכם. כן, יש פה פירוט, תקראו את זה בשקט, בנחת, אחר כך בבית. אני מדלגת על זה. שוב, לאירופה חשוב מאוד מה שנקרא open science. חשוב לשתף מידע. חשוב שהכל יהיה פתוח, שכל התוצרים שלכם יהיו חשופים. להגיד, נסיים פרויקט, יהיו לנו תוצרים והם יהיו סוד תעשייתי, לא יקדם. יש חשיבות מאוד גדולה באירופה כרגע גם לשתף פרסומים מדעיים, כשהכל יהיה פתוח, כשהכל יהיה נגיש, שכל התוצאות יהיו למשל באתר, שאתר ייעודי לפרויקט. ולכן יש פה התייחסות מאוד משמעותית למה שנקרא open science. טוב. אני אעבור פה באמת רק באופן כללי כל מה שדיברתי. הצעדים שלכם לראות מה קיים כרגע בתוכנית, לזהות כל קורא, להסתכל על הדדליין שלו, לראות שזה רלוונטי, זה בתאריך שהוא לא מחר, ואולי לא בעוד שנתיים, למרות שאפשר גם לכוון לעוד שנתיים.
ולהתחיל לחשוב, מה הקול הקורא המדויק לכם, איפה אתם יכולים להתחיל לחשוב על שותפים, להיעזר בנו, לברר איזה אירועים יש אולי למצוא שותפים. אנחנו כן מקיימים אירועים שמאפשרים להכיר שותפים. אם היינו יושבים באותו חדר כמו שהיינו נוהגים לעשות לפני שנה וחצי, אז הייתי גם, היינו עושים פה איזשהו סבב, והייתם מסתכלים, אולי יושב יחד איתכם פה בחדר מישהו ששווה להכיר, שאפשר לשתף את הפעולה. גם ישראלים יכולים להיות שותפים מאוד חשובים, אבל יש אירועים, גם שהנציבות מארגנת וגם אנחנו, שעוזרים להכיר שותפים גם במדינות שונות. תהיו איתנו בקשר, תסתכלו בפרסומים שלנו, ותצטרפו לכל הזדמנות שיש להכיר. אפשר לזהות קבוצות קודמות שכבר פעילות בתוכנית, זה עוד אתר שאני רוצה להזכיר עוד מעט, ולראות מי כבר פעיל בתוכנית ולנסות ליצור קשר. אתם יכולים להיעזר בנו תמיד, לחשוב על קונספט, להתחיל לחשוב על הצעה. אנחנו לא עוזרים לכתוב הצעה, אבל אנחנו אוהבים לתת הצעות ולעזור גם בשותפים וגם להבין את הקונספט. אז זהו, אתם צריכים לזהות קול קורא ואתם צריכים להתחיל לחשוב על שותפים. אלה הדברים שאמורים להיות בראש סדר היום שלכם. עוד אפשרויות שיש, רק אני מזכירה, זה מה שנקרא פרטנרשיפס. פרטנרשיפס זה עוד איזושהי מסגרת שמאפשרת שיתופי פעולה בין מדינות. המסגרת מימון פה היא שונה, כל מדינה מממנת את השותפים שלה. אם אתם מגישים הצעה במענה לאחד מהקולות הקוראים האלה, בדרך כלל נדרש אותו מאגד, אולי הוא קטן יותר, אבל עדיין צריך שלושה שותפים. אבל אתם תצטרכו להתנהל מול הרשות לחדשנות, למשל, כשהרשות לחדשנות היא זו שתקבע את המימון שלכם, את גובה המימון שלכם, את הקריטריונים לקבל אותו, עדיין השיפוט יעשה באירופה. אז יש פה שילוב של שיתוף פעולה עם שותפים מאירופה, וחוזה, מימון, הכל מול הרשות לחדשנות. אתם רואים פה גם את הנושאים השונים, וגם מי אחראי עליהם באיסרד, כשזה גם משתנה. יש פרטנרשיפס נוספים שלא מוזכרים פה, והם באחריות גופים שונים במדינה. יש באחריות משרד המדע, יש באחריות משרד הבריאות, יש משרד האנרגיה, משרד להגנת הסביבה. אז יש עוד אפשרויות. הכל נופל במסגרת הפרטנרשיפ של התוכנית האירופית. אם אתם מחפשים משהו מסוים ולא מוצאים, תשאלו אותנו. עוד שינוי חשוב שלא הזכרתי לעומת התוכנית הקודמת, אם מישהו התמצא בתוכנית הקודמת, ההגשה לתוכנית הקודמת, ההצעה הייתה באורך 70 עמודים למאגדים. בתוכנית החדשה השינוי הוא שההצעה היא 45 עמודים. הדרישות יכולות להיות אותן דרישות, ההצעה צריכה להיות יותר ממוקדת. יש גם איזשהו רצון להפחית במספר המטרות, ה-deliverables, התוצרים של הפרויקט. הרצון הוא באמת בנציבות לעשות, לבנות הצעה יותר ממוקדת, יותר מפוקסת ואחידה, ולא להתפזר יותר מדי. אני חושבת שזה טוב, זה גם עוזר לחשוב קצת ולהתמקד בקונספט, ולא להתפזר למקומות שגם לא כל כך יביאו ציון טוב. אפשרויות נוספות, זה הדף בפורטל, אבל אנחנו עוד רגע נדבר. אני חוזרת לתוכנית, אתם זוכרים, דיברנו עד עכשיו על פילר 2, על קלאסטרים ומאגדים. אני אדבר עכשיו גם על פילר 3 וגם על פילר 1. נתחיל בפילר 3. פילר 3, תעשייה. זה גם מתקשר לשאלה שנשאלה קודם. יש פה מסלולים שמיועדים לחברות בתעשייה. אמרתי, מי שמכיר אולי את המסלולים הקודמים, EIC, הוא מה שהיה קודם SME בפאזה שנייה, והוא מיועד לחברות בתעשייה, לקידום מצוינות תעשייתית. מה שהשתנה פה, א', יש מספר שינויים בכלל במסלול הזה, אבל יש פה איזשהו רצון ליצור התקדמות של פיתוח טכנולוגי מההתחלה עד הסוף. אתם רואים שיש פה גם את ה-Pathfinder שמיועד ל-TRL נמוכים,
לפיתוח מאוד חדשני, מאוד פורץ דרך, בשלבים מאוד ראשוניים. הוא מתקדם על ידי מה שנקרא transition, בפיתוחים קצת יותר מתקדמים. ברוב המקרים אפשר לגשת לטרנזישן רק מי שקיבל מימון בשלבים הראשונים, או בפאת'פיינדר, או ב-ERC של האקדמיה, או במסלולים אחרים, אבל רק מי שקיבל כבר מימון יכול להתקדם לטרנזישן. והשלב המתקדם זה ה-EAC Accelerator בסקלות המתקדמות. מי שנמצא, שכבר יש לו פרוטוטייפ, שהוא נבחן בסביבה, ב-TRL 6, יכול להגיע ל-EAC Accelerator, שאולי את זה המסלול שאתם מכירים, ופה לא בהכרח צריך מאגד. פה חברה אחת יכולה לגשת. זה מאוד תחרותי, זה צריך להיות, הביקוש הוא מאוד מאוד גבוה. יש פה כמה שינויים לגבי התוכנית הקודמת, עוד רגע אני אזכיר אותם, אבל בעיקרון אלה האפשרויות שקיימות לפיתוח חדשני באופן ספציפי בתעשייה. באמת מתוך הרצון לקדם את החברות, את ה-SME ואת החדשנות שהן מביאות לשוק. אתם רואים שיש פה 70% מימון. כן, אז הנה שוב שלושת המסלולים האלה. יש פה את ה-Pathfinder לשלבים הראשונים של הפיתוח, TRLים נמוכים, Transition זה, ב-TRLים שהם 4-5 בשלבי האמצע, ול-TRLים הגבוהים, שזה ה-EAC Accelerator, אפשר לקבל ואפשר לבקש Blend and Finance, כולל Equity. בסדר, אלה שלושת המסלולים, כשמה שהיה מאוד נפוץ בארץ זה מקביל ל-EAC Accelerator, ה-SME אינסטרומנט שהיה, וגם ה-EAC Accelerator, שכבר היה בסיומה של התוכנית הקודמת, היה מאוד מאוד מבוקש בארץ, וחברות ישראליות מאוד מאוד הצליחו. אנחנו מקווים שככה יהיה גם בהמשך, יש פה כמה שינויים והתחרות מאוד מאוד גדולה, אז צריך לשים לב לדרישות, צריך לשים לב לשינויים. מי יכול לגשת ל-EAC Accelerator, מה הדרישות? אמרנו, זה צריך להיות Close to Market, TRL 6 ומעלה, disruptive, scalable, ועם prototype, כמובן, שזה TRL 6 ומעלה. אלה הדרישות. אם אתם לא בדרישות האלה, תחכו שתגיעו לשלב הזה. תתקדמו עוד שנה, תראו בשנה הבאה שתהיו מתאימים יותר. התחרות היא מאוד מאוד גדולה, ובניגוד לפעמים הקודמות שאפשר היה להגיש שוב ושוב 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 את אותו דבר, כרגע זה לא יכול להיות, זה חסום. אז אל תבזבזו את ההגשות שלכם כשאתם יודעים שאתם לא עומדים בקריטריונים האלה. חבל ליפול על הדברים האלה. יש לכם טכנולוגיה מצוינת, פורצת דרך, דיסרפטיב, כל הדברים הטובים, חכו לשלב הנכון להגיש. אל תבזבזו, חבל. כן, אתם צריכים להיות ברמת סיכון מאוד מאוד גבוהה. תפקיד הגרנט הזה הוא להוריד את הסיכון שלכם. אז כשאתם מאוד חדשניים, פורצי דרך, הסיכון גבוה, אז אתם מתאימים לתוכנית הזאת בסופו של דבר. יש כן איזושהי מחשבה על אם מישהו אחר יכול לממן אתכם, אז תלכו אליו. תבואו אלינו רק כש... הסיכון כל כך גבוה שבשוק הפרטי לא רוצים לממן. עד כאן, על קצה המזלג, על מסלולי המצוינות בתעשייה וה-EIC, פרטים נוספים, אני אזכיר בסוף את מי שאחראי על התוכנית, לי ונירית בגדול וגם צליל, אחראיות על המסלולים השונים במצוינות בתעשייה, ישמחו מאוד לעזור. אני עוברת קצת באופן מאוד מהיר ל-ERC, מצוינות באקדמיה, פילר אחד, כמו שהזכרתי. גם
כמו ב-EAC ובמציונות בתעשייה, אין פה קול קורא ספציפי, יש פה בוטום אפ, כל נושא נכנס. ERC מיועד בעיקר לאקדמיה, למדע שהוא נמצא באקדמיה, למדע בסיסי, כל נושא מאוד מאוד חדשני, פורץ דרך עם סיכויים לקבל פרס נובל. יום אחד, יש פה שלושה מסלולים, starting, consolidator ו-advanced grants, זה תלוי בחוקר, זה תלוי כמה שנים הוא באקדמיה, זה תלוי מה הגיל שלו, עם אפשרות נוספת לסינרג'י גרנד, כשזה קבוצות של חוקרים, ו-ERC POC, שמיועד למי שזכה כבר ב-ERC ורוצה להגיע ל-Proof of Concept. שוב, יש מי ב-ESearch שאחראי על זה ויוכל לתת פרטים נוספים, סמדר אחראית על זה וג'סיקה, ואני עוד מעט אתן את הפרטים של כולן. מסלול נוסף שכבר הזכרתי, מרי קירי, חילופי סטודנטים וחוקרים, במטרה להעביר ידע, במטרה ליצור שיתופי פעולה, ולהגדיל את ה-open science, מה שהזכרתי, כמדע שהוא פתוח ושלא, אף אחד לא אוגר אצלו את הידע לבד, מיועד לחוקרים לדוקטורט, לפוסט-דוקטורט ולסטאף אקסצ'יינג', שזה יכול, חלקם יכולים גם להתאים לתעשייה. אם אתם רואים בזה ערך, אם אתם רוצים להביא אליכם, גם לחברה, מישהו שיבוא מחול, וזה יכול להיות ישראלי שהיה מספר שנים בחול, ישראלי שעשה דוקטורט בחול, עשה פוסט-דוקטורט לחול, רוצה ויכול לחזור לארץ, זה מקל על החזרה, זה מקל על ההשתלבות גם אצלכם בחברה. תפנו אלינו ונשמח לתת לכם פרטים נוספים. בגדול, מה אנחנו יכולים? וואי, כן. לנו יש שירות שאנחנו יכולים לעזור, הוא נקרא Red Team. אם אתם כותבים הצעה למאגד ואתם מוכנים עם ההצעה חודש לפחות לפני הדדליין, אנחנו נוכל לעזור לכם עם הבודקים של הרשות. הבודקים של הרשות, יש להם ניסיון בהצעות, חלקם ניסיון גם באירופה, ואנחנו נשתדל למצוא את הבודק הכי מנוסה, שהוא המומחה הכי מתאים לתחום הספציפי של ההצעה שלכם. תקבלו הערות, תוכלו לתקן את ההצעה, תוכלו להעלות את הסיכויים שלה, להעלות את הציון. זה ללא תשלום. מה שחשוב הוא רק שתגישו בזמן, לפחות חודש לפני. אנחנו עושים פה מאמץ למצוא את הבודק המתאים ביותר, זה לוקח זמן, הוא צריך להיות פנוי, ואנחנו צריכים לתת לו זמן לעבוד, ואנחנו גם רוצים להחזיר לכם את ההצעה בזמן מספיק שאתם תוכלו לתקן אותה, לחשוב על זה ולשפר אותה, אחרת לא עשינו כלום. אז זה אפשרות, והנה אני עוברת לכל החומרים, כולל לאתר, רגע, EAC גם לנשים, אני רואה את השאלה, היו מסלולים ב-EAC שהם היו עם ייחוד מסוים, אמרתי שזה פתוח לכל תחום, אבל באמת היו מועדי הגשה, לא מסלולים, מועד הגשה שהצהירו בו שתהיה עדיפות לחברות שנשים עומדות בראשן. זה אפילו לא היה כלל מוחלט, אלא רק עדיפות. באותה מידה היה גם איזשהו דדליין ב-EAC, שהם רצו לקדם נושאים שנכללים בתוכנית הגרין דיל, שהיא מאוד מאוד רחבה. הגרין דיל, אקלים, סביבה, כאלה נושאים. אז יכולים להיות פרסומים למועדי הגשה ספציפיים, שיש בהם עדיפות כזו או אחרת ל... אוכלוסייה, מגזר במטרה, או נושאים במטרה לקדם באמת את נושאי העדיפות. זה באמת, אתם צודקים, זה בנוסף לעובדה שזה בגדול bottom up. אני גם רוצה להגיד משהו שהייתי צריכה להגיד מזמן, שאמרנו, למשל, במאגדים, שלושה שותפים משלוש מדינות שונות, אבל לכל קול קורא יכולים להיות תנאי הגשה נוספים, כלומר יכול להיות, וצריך לקרוא וצריך לוודא שאין, למשל יכול להיות קול קורא שנדרשים בו יותר שותפים, צריך להיות, אפשר להיות קול, יכול להיות קול קורא
שההצעה עצמה היא לא 45 עמודים, היא 60 עמודים, כי הם חושבים שהקול הקורא מאוד מאוד רחב, ואי אפשר להקיף את הכל ב-45 עמודים. יכול להיות קול קורא עם שיתוף פעולה בינלאומי, ולא הספקנו לדבר על שיתוף פעולה בינלאומי מחוץ לאירופה, אבל זה גם נושא. יכול להיות שיתוף פעולה עם אפריקה, שיתוף פעולה עם סין, עם קנדה, כל מדינה שעולה על הדעת, ואז יהיה תנאי נוסף למאגד, נדרשים לפחות 3 חוקרים ממדינה X. שימו לב לתנאים האלה. כן, אז האתר שלנו יש בו חומרים, יש בו הקלטות של מצגות כמו זו שאתם שומעים עכשיו, יש לנו ניוזלטר, כל המידע עובר דרכו, ואנחנו מעלים את הכל באופן קבוע לאתר, אבל הנה 3 האתרים החשובים שאתם צריכים להכיר, ואני אשתדל להיכנס. אני מקווה שהשיתוף מסך יעזור לי פה. רגע. טוב. אני מנסה לעבור לאתר של הנציבות. רגע. כן, קודם כל זה אתר קורדיס. אתם יכולים לראות שיש פה מקום להכניס מילות מפתח. תכניסו כל מילת מפתח שעולה על דעתכם, ותראו את הפרויקטים הקודמים שהנציבות מימנה. בסדר? הכנסתי סולר אנרג'י. אתם יכולים פה לראות גם תוצרים של פרויקטים, כל מיני דוחות, אבל למשל פרויקטים, הנה פרויקט בהורייזן 2020. אתם יכולים לראות, אתם יכולים להיכנס לפרויקטים מסוימים, אם אני אכנס לפרויקט הזה, אני אוכל לראות, למשל, מה היו המטרות של הפרויקט, יותר חשוב מזה, אני רואה את השותפים, אני רואה שיש פה קואורדינטור מגרמניה, ושותפים, הנה הם ברחבי אירופה, אבל כל מיני שותפים, שוויץ, בלגיה, גרמניה וכולי, אפשר לראות עליהם פרטים נוספים, ואפשר ליצור איתם קשר. עכשיו, יש פה איזשהו מיסוך אתי, אתם לא תוכלו לעבור מיד למי שאתם רוצים לפנות אליו, הוא יצטרך קודם כל לקבל איזושהי הודעה שאתם רוצים לפנות אליו ולאשר אותה, אבל זה בסדר. כלומר, זה שלב שצריך לעבור בשביל באמת לשמור על כללי האתיקה. אבל אפשר לפנות לשותפים כאלה, אפשר להציע להם לתרום לפרויקט, להיות שותפים שלכם, להבין דברים, ללמוד. זה מקום מאוד חשוב לדעת מה כבר נעשה באירופה, איך נראה פרויקט כזה? אתם לא רוצים לחזור על מה שאחרים עשו, ואתם גם תוכלו להגיד שאנחנו יודעים מה מומן באירופה ואתם מתבססים עליו. אז זה משהו חשוב שצריך להכיר, זה קורדיס, שיש לכם את הקישור שם. זה אתר הנציבות. ככה הוא נראה, אם אני אלך לאתר הבית, ככה הוא נראה, אבל אתם יכולים לראות מיד ללכת לפה, search funding and tender, אתם נכנסים לפה, יש פה את כל מה שפורסם על ידי הנציבות, גם בעבר זה מבלבל, גם קולות קוראים סגורים. אם אתם רוצים לראות מה פתוח כרגע, קודם כל, אני מוחקת את מה שכבר נסגר, אני מוחקת את הטנדרס, מה שמעניין אתכם זה גרנטס,
באמת במענה לשאלות הראשונות, אתם מעוניינים בקולות קוראים לגרנטים. אז יש פה את כל הקולות הקוראים, אתם רואים 984 קולות קוראים פתוחים כרגע, open for submission או forthcoming, כלומר צפויים להיפתח עד סוף 22. איך אתם מוצאים פה את הידיים ואת הרגליים? קודם כל, פרוגרם פיריוד, שזה אולי מיותר, אבל אפשר לסמן פה 21 עד 27. אחר כך, אפשר ללכת filter by program. אנחנו מתעניינים כרגע בהורייזן יורופ. זה מה שמעניין, הורייזן יורופ. לאירופה יש המון תוכניות, המון תוכניות מימון מכל מיני סוגים. ישראל לא חברה בכולם, ישראל חברה בהורייזן יורופ לקידום מדע וחדשנות. אז זה מה שאנחנו מתעסקים בו. אתם רואים שהרוב נשאר פה עדיין, 822, רוב הקולות הקוראים שייכים להורייזן יורופ. פרוגרם פארט, בסדר? השלב הבא פה בצד שמאל. אתם רואים אלה שלושת הפילרים שהתייחסנו אליהם קודם. יש פה אקסלנט סייאנס, פילר אחד, גלובל צ'אלנג'ז, פילר שתיים, Innovative Europe. אתם חברה שתחום שלה בגדול הוא בריאות, אז אתם מסמנים פה בריאות. בסדר? נשארנו עם 51 קולות קוראים, כבר הרבה יותר טוב, אפשר להתקדם פה. רגע. עכשיו, יש פה destination, אתם זוכרים? יש קלאסטר בריאות, בקלאסטר בריאות יש שישה destinations. אתם יכולים לראות פה את האפשרויות. לפעמים זה אומר משהו, לפעמים זה לא אומר משהו. Tackling diseases יכול להיות אלף דברים. Staying safety, אפשר לנסות. תנסו, staying healthy, ואתם רואים, הגעתם לשמונה קולות קוראים, בסדר? שמונה קולות קוראים, תעברו עליהם, אתם רואים שיש פה, למשל, towards a molecular and biological understanding of mental health וכולי, אתם רואים את הקוד של הקול הקורא, זה קול קורא אחד, יש פה, הוא נפתח להגשה ביוני, כבר מזמן, הדדליין שלו הוא 21 לספטמבר, זה בערך מחר, סינגל סטייג', זאת אומרת שההצעה מלאה צריכה להיות מוגשת ב-21 לספטמבר, יש קולות קוראים שהם דו-שלבים, ואז יש גם הצעה ראשונית, שאם היא עוברת לשלב השני, מוזמנים להגיש את ההצעה המלאה. אלה בגדול הדברים הבסיסיים. אם ניכנס פנימה, נוכל לדעת גם מה התקציב, ונוכל לקרוא את כל הפרטים. ניכנס פנימה לדוגמה, רק שתראו. שוב, זה הקול הקורא, זאת התוכנית, Horizon Europe, זה הקול הקורא, הקבוצה של הקולות הקוראים, הוא מסוג של RIA, אמרנו שיש שלושה סוגים, אז זה Research and Innovation Action, ולכן אנחנו יודעים שהוא בשלבים מוקדמים יותר של פיתוח, הוא לא צריך להיות קרוב לשוק, הגשה בשלב אחד, deadline בספטמבר, אם ניכנס פה לבאג'ט, נוכל לראות מה התקציב, אני לא אכנס כרגע. Topic description, יש פה מה expected outcomes, מה מצפים מכם לתת במהלך העבודה על הפרויקט או בסיומו, מה הסקופ שצריך להיות בתוך הטווח שהוא מאוד מאוד גדול. According the proposal research is expected to deliver on several of the following, יש פה נקודות מסוימות ומוגדרות של מה צריך לתת בתוך ההצעה. כשאתם כותבים הצעה, כל זה צריך להיות מול העיניים שלכם, והכל צריך להיות מוכוון ומדויק למה שכתוב בקול הקורא, ולא צריך לשכוח שצריכה להיות שם הצעה, צריך להיות קונספט, צריך להיות רעיון, צריך להיות חדשנות שאתם מביאים, אבל היא מותאמת לדרישות בקול הקורא, בסדר? הקול הקורא הזה אפילו די ארוך, יש פה כל מיני דרישות, צריך לקרוא את הכל בדיוק.
מה חשוב פה? עוד. פרטנר סרצ' למטה יש פרטנר סרצ' 51 ארגונים, גופים, חוקרים ציינו שהם רוצים להגיש הצעה לכל הקורא הזה. הם העלו את הפרטים שלהם על המנוע החיפוש הזה. יש פה view, edit, אתם נכנסים ויכולים לראות מי הם ויכולים ליצור איתם קשר. דבר מאוד חשוב שאני חייבת להגיד פה, בשביל ליצור איתם קשר ובשביל לקבל את הפרטים המלאים וגם בשביל לשים את הפרטים שלכם, אם אתם רוצים, אתם יכולים בצורה שיווקית, בצורה אטרקטיבית, להבין שאתם פה בתחרות, אתם יכולים להעלות את הפרטים שלכם. לפני זה אתם צריכים להיכנס לאתר, לעשות רג'יסטר, להכניס את הפרטים שלכם, שיכירו אתכם, פרטים כלליים, אין פה משהו מתוחכם, יאשרו לכם את ההרשמה, תוכלו להיכנס פנימה וליצור קשר עם שותפים ולהעלות את הפרטים שלכם. אז זה האתר הנציבות. מה עוד יש פה? יש פה בעצם את כל הפרטים להגשה. בסוף ההגשה היא פה למטה. אם הייתי נכנסת, אז הייתי מקבלת לינק להגשה למטה. יש פה את כל מה שצריך לדעת בשביל להגיש, את כל המידע, כולל מניואל להגשה, להבין את המערכת הגשה, הכל נמצא פה באתר. עוד דבר שאפשר להכיר פה באתר, הנה פה הכל how to participate, כל המידע נמצא פה, תוצאות כמו שראינו קודם, ואתם גם יכולים להציע את עצמכם להיות מומחים פה, מומחים לשיפוט, כלומר להשתתף בשיפוט של הצעות אחרות. אם יש לכם ניסיון בתחום, אם אתם מומחים, תציעו את עצמכם. זה כמובן ימנע מכם להגיש הצעה באותה שנה שבה תהיו מומחים, אבל אתם תחשפו לכל מה שקורה מאחורי הקלעים. תהיו חלק מהוועדת שיפוט, תדעו מה הקריטריונים, תדעו מה הולך. אני חושבת שזה מידע חשוב, כדאי לפחות לשקול את זה, להיות אקספרטס. אנחנו מאוד נשמח אם גם תהיו אקספרטס וגם תגידו לנו שאתם אקספרטס. שאלות. לא, הכלל הזה, הקורדיס, אני מניחה שאתה מתכוון לקורדיס שהצגתי קודם, שיש בו את כל הפרויקטים, זה כל הפרויקטים בכלל, כולל מה שמומן ב-SME אינסטרומנט, ב-EAC, ב-ERC, בכל מסלול של הנציבות, נכנס שם לאתר. כשאתם באמת נכנסים ומסתכלים על פרויקט, רוצים ללמוד איך נראה פרויקט, רוצים לראות שותפים שיש להם ניסיון במאגד, תשימו לב שאתם, למשל, נכנסים למסלול הנכון שמעניין אתכם. היה שם מקום שמציין איזה קול קורה, לאיזה קול קורה, ההצעה הוגשה והפרויקט עונה. אז תשימו לב לדברים האלה. אני מנסה לחזור להצעה, ולפני זה אני מסתכלת על השאלות רגע. איפה שרואים את הקולות הקוראים, איפה שרואים את הפרויקטים, איפה שרואים הכל זה להכל. Horizon Europe, אני במענה לאיתן. כן, כל מה שהראיתי הוא נוגע להכל. איך נקבע מי הקואורדינטור? אתם קובעים. אתם יכולים לחפש שותפים, ואז אתם יושבים בקבוצה, ויש לכם 5, 6 ו-7, ואז אתם אומרים, מי מאיתנו יהיה קואורדינטור? וכמו שאמרתי, יש המלצות. מי, קודם כל צריך להיות לו גב כלכלי. הוא לא יכול לפשוט רגל. אם שותף במאגד, שותף, פושט רגל. במהלך הפרויקט אפשר להתמודד. אם הקואורדינטור פושט רגל, הלך הפרויקט, אז הוא צריך גב כלכלי. הוא צריך, חשוב, כדאי שהוא יהיה בעל ניסיון בהורייזן, אם הוא בעל ניסיון כקואורדינטור מעולה, אם הוא רק היה שותף בפרויקט והוא כבר מוכן לשלב הבא, זה גם טוב. גוף באקדמיה, חברה גדולה, הם אלה שיכולים, רצוי שיהיו קואורדינטור.
כן, זהו. עוד שאלות, אם מישהו רוצה, לפני שנראה בדיוק את חברי הצוות באיסרד, אז זה הזמן. אני לא רואה עוד שאלות. תנו לי רמז אם שכחתי אתכם. תרימו יד, תצעקו. אני לא רואה. בסדר, אז נגיע לנסכם את המצגת פה, כי באמת כבר מאוד מאוד מאוחר. דיברנו על... רגע. דיברנו על האפשרות להיות מומחה. אתם מוזמנים, אני מאוד ממליצה, זה עוזר. בסדר, הקפנו את כל הנושאים. שוב, אנחנו באיסרד זמינים לכל שאלה, לכל התייעצות. זה אנחנו. כל אחד יש קישור, כל אחד תמצאו את פרטי הקשר. אני אשלח לכם את הפרטים ואת המצגת, יהיה לכם את הפרטים שלי. אם אתם לא יודעים למי לפנות, תשאלו אותי. כולנו זמינים ושמחים לעזור לכם. הנה סמדר וג'סיקה, שהן מומחיות ל-ERC, למרי קירי ולפילר 2. אמרנו שזה סוסייטי, סיביל... כן, זה Culture, Creativity and Inclusive Society. הנה לי ונירית, שהן אחראיות על מסלול ה-EAC Accelerator, וכדאי להתייעץ איתם. דני, מנהל המחלקה של תעשייה, אינדסטרי, כן, דיגיטל אינדסטרי וספייס, וגם סיביל סקיוריטי, איתו עובדות ניצן, חלי וצליל, שצליל גם אחראית על ה-EAC Pathfinder וטרנזישן שהזכרנו בתעשייה. זו המחלקה שלי, את ניר אתם פגשתם, אחראי על בריאות וחקלאות, אסף שאחראי על אנרגיה, סביבה ואקלים, ואופיר שאחראית על תחבורה, כלכלה מעגלית, ו-Sustainable Communities, שזה תחום בפני עצמו. כולנו זמינים לשאלות שלכם, שמחים עליהם, אין שום בעיה לפנות אליכם, יהיו לכם את כל פרטי הקשר, אני כמובן אשלח לכם את המצגת ואת ההקלטה, ותודה רבה, תודה רבה שהייתם פה היום ושהחזקתם מעמד כל כך הרבה זמן, ולהתראות.